אבל, תקשיב, אין לי שום בעיה, ותקשיב, החלק הראשון של השיחה הוא לא פחות חשוב מאחרי האבל. כאן לפני האבל, נותן לו את האינטרס להקשיב לאחרי האבל. אבל, אתה צריך להבין שלמרות שאני מאוד אוהבת אותך, ולמרות שהייתי שמחה שתבלגן כמה שאתה רוצה ושתעשה מה שאתה רוצה, אף על פי כן, אני יש לי יכולות מוגבלות, אני בן אדם, אני לא מלאך, בן אדם, ואני עובדת, עושה ככה ועושה ככה ועושה ככה, וברגע שאני באה בית, אני רואה בלגן, זה מעמיס על עוד דברים, כאילו אני, אין לי את היכולת, לא שאני לא אוהבת אותך, לא שאני לא רוצה אותך, לא שאני מנסה להשתלט עליך, לא שאני מנסה להיות דיקטטור, לא, אני מסבירה לך, תקשיב, אני, אין לי את היכולת עכשיו, נכון שאתה רוצה שיהיה לי סבלנות אליך במקרים מסוימים, נכון שאתה רוצה שתקבל מני דברים מסוימים, תקשיב, אם הבית מבולגן, אני אחר כך צריכה לנקות אותו, זה לוקח לי משאבים נפשיים, אחר כך שאתה מבקש משהו, אין לי סבלנות אליך, אני לא יכול לזה, לא יכול לזה, אחר כך אתה מבקש משהו, אני אומרת לך לא. למה אני, למה אם אתה מבקש משהו, אני אומרת לך לא, לדוגמה? כי אני עייפה מזה שהייתי צריכה לסדר את הבית. לדוגמה, לדוגמה. ואז מנסים להסביר לה את תקשיב, בוא תבין את ההיגיון. בוא תנסה להבין את ההיגיון. עוד פעם, במצב האידיאלי, תבלגן כמה שאתה רוצה, אבל, האם היית, נגיד, ופה נגיד כן הולכים לקטע של הדדיות, האם היית רוצה שכשאתה מבקש משהו לדוגמה, שגם כן נגיד לך תסתדר לבד ותשיג את זה לבד, נגיד שאתה מבקש לקנות, מה מבקש לקנות נגיד? צעצוע, מבקש לקנות צעצוע. האם היית רוצה, האם אתה רוצה שפעם הבא שאתה מבקש לקנות צעצוע, שאני אגיד לך לך תעבוד ותקנה צעצוע? אתה רוצה לך לעבוד? רוצה להחליף אותי ביום עבודה? איך, מי איך תעבוד? אתה צריך להבין, יש צורה שבה דברים עובדים. אני מתאמצת כדי להשיג לך את המטרות שלך. תעזור לי לפחות שאל תכביד עליי בלהשיג את המטרות שלך. שהוא גם יראה איפה את באה וכן. אם הילד יחשוב, אמא שלך הולכת לעבוד, בשביל למלא את המטרות שלו, בשביל לעזור לו למלא את המטרות שלו, אם אני באמת מתאמצת למעני, אז אולי גם אני אתאמץ למענה. אני לפחות לא אכביד עליה, לפחות לא אכביד עליה. ואם עכשיו את מסבירה לה יותר מזה, תקשיב, ברגע שהבית לא מסודר, אז אם הוא לא מסודר פעם ב... בסדר, אז בסדר, פעם בשכחת לא קרה כלום. אבל בתמורה לזה גם פעם בשאתה גם תעזור לסדר את הדברים שאתה לא צריך לסדר. אבל אומרים לו, אבל תקשיב, אם אתה באופן כללי לא מסדר את הבית, ואני עוברת, ואחר כך קשה לי לעבור בסלון, ויש פה עוד אנשים אחרים, ויש פה וזה וכו' וכו', ואתה לא מתחשב, הדברים האלה גורמים לכך שאחר כך לא אוהבים אותך, אוהבים אותך פחות, ואחר כך אתה כאילו עושה לאנשים אחרים רע. אתה רוצה שיכבדו אותך, תכבד אחרים. משהו מעין זה. עכשיו, מה המהות של מה שאני מנסה לומר? המהות היא, לא, אם, המהות היא כזאת, אם אתה בא למישהו ואומר לו, תקשיב, אני, יש לי מחויב, המחויב שלי שיהיה מסודר. מה אתה רוצה? שלא יהיה מסודר? מי אתה בכלל שאתה תרצה לבלגן? מה אכפת לנו מה אתה רוצה? אני רוצה שיהיה מסודר ויהיה מסודר. אוקיי, הבנו. ואז הוא אומר, רגע, כמה גרוע יהיה לי אם אני לא אסדר? ואז הוא אומר, רגע, אם אני לא אסדר, נכון שהיא תיתן לי עונש, אבל אני גם ארגיש רע ומושפל מזה שבעצם אני כפוף לחוקים של הדיקטטור. לכן באים מהכיוון ההפוך, ומהכיוון ההפוך אומרים, תקשיב, אני מבינה את רצונך, מכבדת את רצונך, אני לא נגדיך, הייתי שמחה אפילו שלא תסדר עם את האפשרות. אין לי בעיה שמה שאתה לא חייב לסדר, אל תסדר. אתה רואה את המשחקים פה, אתה לא חייב לסדר. משהו, לתת לו כאילו את התחושה שלא מנסים להיות נגדו. תסדר את המשחקים, המשחקים בחדר שלך, תסדר מתי שבא לך. מה שלא מפריע לאף אחד, מה שאתה רוצה תעשה שם. אתה תהיה אחראי, תהיה אחראי לדברים שלך אם תבלגן, אל תגיד אחר כך תעזרו לי למצוא, כי אתה בלגנת. אתה צריך לקחת אחריות, תדע לך שאתה מבלגן, יש איזה יתרונות שאתה לא חייב לסדר, יש איזה חסרונות שאחר כך אתה לא יכול למצוא דברים, אבל בתחומים שלך, מה שאתה רוצה. תבין מה החסרונות של, מה החסרונות של לסדר, מה החסרונות של לסדר, שאתה צריך להתאמץ, ואין לך כוח, וכבר שיחקת, ואתה עייף, אין לך כוח לסדר, מה פתאום שעכשיו תשב לסדר? אבל תדע לך, מה היתרונות, אבל, אז כאילו היתרונות, אתה לא יכול לסדר, אבל מה החסרונות שאם לא תסדר? שרק אתה תרצה משחק, לא תמצא, תרצה זה, לא תמצא, תרצה לבוא בחדר, לא תוכל. על המיטה שלך לא תוכל לישון. עכשיו אתה אומר לו, תראה, אם אתה אחראי לסדר את המיטה שלך לדוגמה, אז אני לא אכפה לי שתשאיר צעצועים על המיטה, אבל אני לא אחר כך צריכה לבוא לסדר את המיטה שלך, כי אתה בלגעת את המיטה קודם. תחשוב בהיגיון, מה אני מבקש ממך לסדר את המיטה שלי? למה אתה, כאילו, מה ההיגיון? זה פה צריך איזה סוג של היגיון, כאילו, אף אחד, קנינו לך צעצועים שצחק, מכבדים אותך, מעריכים אותך, נותנים לך, אבל אל תבוא בקטע של ניצול, אתה רוצה שיתנו לך עוד, אתה כאילו, מתוך,
עכשיו, עכשיו בואו נסביר לכם משהו יותר מתוחכם מכל מה שאמרתי עד עכשיו. לכאורה מה שאמרתי זה הגיוני, נכון? עכשיו, למה יש הורים שקשה להם לעשות את מה שאמרתי עכשיו? זה יכול להיות משתי זוויות הפוכות. קודם כל מה שאמרתי עד עכשיו זה הגיוני? הגיוני. למה יש הורים שקשה להם לעשות את מה שאמרתי עכשיו? זה יכול להיות משתי מקומות הפוכים. מקום אחד יש הורה, קודם כל יש שתי וריאציות שונות למה שאמרתי. וריאציה אחת, ההורה שצועק על הילד, וריאציה שנייה, ההורה שפשוט מסדר אחרי הילד. עכשיו, למה יש את אלה שמתעלמים מה שאמרתי ומסדרים אחרי הילד, ולמה יש את אלה שמתעלמים מה שאמרתי וצועקים על הילד? אז זה עובד ככה. אלה שמתעלמים מה שאמרתי, אחרי שהבינו, מתעלמים מה שאמרתי, הם מתעלמים כי יכול להיות שהם מרגישים סוג של נחיתות מסוימת, באופן כללי, נגיד שפעם מישהו השפיל אותם, שבעבודה מישהו משפיל אותם, לא יודע מה, והטוב שיוצא להם מזה שמשתלטים על הילד, הוא יותר גדול מלפתור את הבעיה עם הילד. יכול להיות שההורה, יותר מה שהוא רוצה לפתור את הבעיה עם הילד, הוא רוצה להרגיש שהוא חזק. ולמרות שאומרים לו, תקשיב, אתה רוצה שהוא יסדר? דבר איתו ככה. לא ידבר איתו ככה, ידבר איתו עקום. הוא אומר, אין לי בעיה שהוא, בתת מודע, הוא אומר, אין לי בעיה שהילד ימשיך לבלגן את החדר, ושאני אמשיך כל הזמן לצעוק עליו וזה וזה, כי אז אני מרגיש שאני חזק, לדוגמה. יכול להיות שזה ממלא להורך חיסרון מסוים, שהוא כל כך מרגיש טוב מזה שהוא יכול להשתלט על הילד, ומזה שיש מישהו שהוא יכול להאם עליו, ושהוא לא יכול להגיד לו שום דבר בחזרה, שהוא מעדיף לשמר את הבעיה בשביל, כי בגלל הטוב שיוצא להורה מהקונפליקט, הוא מעדיף להשאיר את הקונפליקט ולא לפתור אותו, אוקיי? לעומת זאת, יש את ההורים, ומה שזה בעצם אומר, שאם אתה רוצה לדעת לדבר עם הילד נכון, אז תבדוק, האם יש לי אינטרס סמוי להריב איתו? האם יש אינטרס סמוי להרגיש שאני יותר חזק ממנו? למה אני מדבר עליו ככה? מה, יש לי אינטרס לשחק אותה כאילו אני חזק? מה אינטרס בסיפור? אתה יכול להגיד, כן, יש לי אינטרס לשחק אותה שאני חזק. אבל אם יש לך אינטרס לשחק אותה שאתה חזק, תקבל את זה שיש אינטרס לעבד למרוד במלך. אם אתה מראש נכנס ל... אם אתה מראש אומר, לא, אני רוצה לשדר שאני חזק, כי אמא שלי הרביצה לי, כי העובד אבא... בעבודה צעקו עליי לא יודע מה, אז אני רוצה למצוא מישהו שאני יכול להיות חזק מעליו. סבבה, אבל יש לזה מחיר, המחיר הוא שהוא ימרוד בך. זה המחיר. ואם הוא יוכל להתנקם בך, הוא גם יתנקם בך אחר כך. עכשיו, לעומת זאת יש תורים מהכיוון ההפוך, שהם פשוט הולכים ומסדרים אחרי הילד ולא מעירים לו הערה. והם רק מתלוננים למה הילד לא מסדר, אבל לא מעירים לו, והם מסדרים אחריו. מה ההיגיון בזה? כי לפעמים מה שקורה זה ככה, שההורה הוא הביא ילדים, לצורך העניין, ואחת מהסיבות שהוא הביא ילדים זה בשביל שיהיה לו מקום שהוא יכול לאהוב מישהו בלי תנאים. הוא פשוט ירגיש שהוא הורה רע אם הוא בעצם מתנה לילד שלו את הטוב שהוא ייתן לילד בתמוכה למה הטוב שהילד ייתן לו. אתה הבנת? אתה? מה הבנת? הצד השני זה שהוא הביא ילדים שבכדי לעשות להם טוב, לאהוב אותם בלי תנאים. ואז ברגע שהוא, אם הוא העיר להם או משהו, הוא כאילו לא אוהב אותם ללא תנאים. כי בעצם, מצד אחד, אם אתה תעיר לילד שיסדר את החדר והוא סדר את החדר, מצד אחד אתה תרגיש מזה טוב, תגיד וואלה, הילד סדר את החדר. אבל מצד שני, אתה מרגיש שאתה הורה רע, כי וואלה, מה, אני לא אוהב את הילד שלי בלי תנאים, מה, אני לא יכול לסדר אחריו, הוא רק ילד, אני אוהב אותו, אני צריך למרות שהוא לא מסדר את החדר, אני בכל זאת לסדר. זאת אומרת, לפעמים הסיבה שההורה לא מעיר לילד, דווקא מהכיוון ההפוך, שהוא חושב שהוא יהיה הורה לא מספיק טוב אם הוא יעיר לילד. ומה האמת? יש פה כמה אמיתות. קודם כל ככה, אם אתה מעיר לילד שיסדר את החדר, אתה באמת לא אוהב אותו בלי תנאים, כי אם אתה אוהב אותו בלי תנאים, אתה צריך להיות שטיח ושדרוך עליך, זאת האמת. בלי תנאים זה בלי תנאים בכלל, לא משנה מה הוא רוצה, תעשה בלי תנאים. מה האמת? שאתה באמת לא אוהב את הילד שלך בלי תנאים, זאת האמת. ואתה עכשיו צריך לבדוק מה אני ארגיש יותר רע. אתה צריך לבדוק מה אני ארגיש יותר רע. זה שהוא לסדר את החדר, ואני צריך לסדר אחריו, או מזה שאני ארגיש שאני מתנה לו תנאים, אני אתן לך אם אתה תיתן לי וכו' וכו' וכו'. זה צד אחד של המטבע. מצד השני, אותו דבר, נכון, אם אתה תגיד לילד שאתה מתחשב ברצון שלו וכו' וכו', נכון, גם זה יש מחיר, המחיר הוא שאתה מרגיש, שאתה מרגיש שאתה לא מלך. שאתה מרגיש שאתה לא מלך, אבל מצד שני, יש לזה את היתרון שלו, שאז אתה לא יוצר מרד בבית. זה מהות הדבר. אז
מה את אומרת? מאוד קשה ליישם את זה. את מה? איזה חלק? חלק שאמרת. מאוד קשה ליישם, מאוד קשה לך כרגע ליישם. קשה לי ליישם אותו. למה? איזה חלק קשה לך ליישם? לא, כי זה צריך כל הזמן לחזור על אותו דבר. עד שהיא סוף סוף תבין את זה, והיא לא מבינה את זה. אבל לא, רגע, ניסית את זה? ניסינו כל הזמן. מה ניסית? מדברת, מה? באיזה צורה? גם כמו שתדבר. יש לי שאלה, שאלת את הילדה למה היא לא מסדרת את החדר? לא בא לה, מה? לא בא לה. אוקיי, שאלת אותה למה לא בא לך? כי לא בא לה. התשובה מאוד רצינית. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אוקיי, את אומרת, נגיד בוא ניקח דוגמה. את אומרת לילדה, למה את לא מסדרת את החדר? בצורה מנומסת, לא רוצה לגרום לך לסדר את החדר, רוצה להבין למה את לא מסדרת את החדר. מה אומרת, לא בא לי. אפילו לא זוכרת איך היא דרכה. לא, אבל יש דברים שהיא כן זוכרת, כי היא רואה שהיא בלגנה, אין פה מה לזכור. לא, לא מפריע. לא, לא מפריע. אומרת לך, לא מפריע לי שזה בוולקן. אוקיי. עכשיו תראי, השאלה היא כזאת, עד כמה את חושבת שהיא חושבת שאת עושה לפרינציפ? היא אומרת לך, לי זה לא מפריע. האם את חושבת שהיא חושבת שלך זה מפריע בקטע פרינציפ או בקטע שזה באמת מפריע לך? כמה היא חושבת שאת פשוט מנסה להשתלט עליה וכמה היא חושבת שאת לא מנסה להשתלט עליה? מיכל מבקש ממנה לעזור לך. לא יודעת לענות, אני יודעת שלא אכפת לך. לא, זה לא נכון, הכי קל זה להגיד לא אכפת לה וזהו, אתה יודע, לא אכפת לה, אין פתרון, סגרנו את העניין. זה לא פתרון, נגיד. לא, יכול להיות. לא, אני שואל אותך, אני מנסה לתת לך פה זווית. מה מפריע למה לא מפריע לה, היא כאילו... היא מבחינתה... תגיד לי אתה, מה אתה חושב, אם אתה בכלל יודע מה קורה שם? מה אתה חושב? אולי אין לך מושג, אולי אתה לא מעורב. מה אתה חושב, כמה הילדה חושבת, שהקטע שמבקשים ממנה לסדר דברים מסוימים, זה פשוט בקטע שהבית צריך להיות מסודר, וזה לא בסדר שהבית לא מסודר, או שמבחינתה בוא נתקשיבי, הבית צריך להיות מה שאת רוצה שהוא יהיה. אבל, מבקשים איך לסדר, כי זה מפריע לי לעבור, ואין לי כוח להרים אחרייך, כי אם אני ארים, אז אחר כך לא יהיה לי כוח למשהו אחר. נראה לי שהיא יותר תופסת כרודנות. למה אתה חושב שכך היא תופסת? ככה אני גורם לה להרגיש. ככה אני גם גורם לה להרגיש לפעמים. אוקיי, אז הנה, הוא לדוגמה אומר לך, שהוא בחוויה שלו חווה, שכשאת אומרת, כשאומרים לילדה, שהוא אומר, כשנאמר לילדה, תקשיבי, צדרי, השאלה מה אומרים לה בקי? קודם כל אומרים לה בקי. נגיד אומרים לה, כי צריך להיות מסודר. מה זה כי צריך להיות מסודר? מי את שאת תגידי לה מה צריך? מה זאת אומרת, מי אני שאני אגיד לה מה צריך? אני אמא שלה. את אמא שלה, וילדה שלך מתמרר לך את החיים. בסדר? כאילו, זה לא כי אני אמא שלה. אם אתה בא לילד, תקשיב לי כי אלוהים אמר כבד את אביך ואת אמך, אז אתה אומר לו שהוא יכבד אותך, מה אתה רוצה ממנו? אוקיי? הרעיון זה לבוא, שילדה אומר לך, לא אכפת לי, אין לי כוח, עזבי אותי. קודם כל, כמה היא עושה את זה מתוך? כמה היא באמת מבינה את הצורך שלך בדבר. וכמה היא חושבת שזה סוג של, לא, פרינציפ. את לא מסדרת, אני חינכו אותי שצריך לסדר, תסדרי גם את. התעללו בי, תתעלל גם בך, לדוגמה. עכשיו זה דברים, עכשיו זה דברים, צריך לשבת עם הילדה. עכשיו מה זה בפרקטי? שבאים לילדה לדוגמה, מנסים לשכנע אותה לסדר. עכשיו, אם אתה בא לילדה, ואת אומר לה, תראה, אני רוצה לשבת לדבר איתך על זה שאתה לא מסדר את החדר. אבוד, זה לא... אני עכשיו רוצה לדבר איתך על זה שאתה צריך לסדר את החדר. לא צורת דיבור נכונה. אתה אומר לילד, תקשיב. אני רוצה לדבר איתך על איך אנחנו יכולים לעשות שיהיה לנו יותר טוב ביחד. לא, יותר טוב ביחד? מעניין, יש אינטרס לשמוע. אוקיי, אומר לך, טוב, מה אתה רוצה? איך יכול להיות לנו יותר טוב ביחד? איך אני יכול... אתה אומר לילד, אני בכלל רוצה לבדוק איך אני בכלל יכול לעזור לך יותר להתחשב ברצונות שלך. אתה רוצה לחשב ברצונות שלי? הכיצד? טוב, איך אתה ההורה רוצה לחשב ברצונות שלי? אתה אומר לו, תראה, אני אשמח אפילו לסדר במקומך את החדר. אשמח. אבל, מה אני רוצה? אז מה אתה רוצה? תסדר את החדר, מה אתה רוצה? אני לא רוצה שתסדר את החדר, אני רוצה להבין משהו. אני מנסה להבין למה אתה לא מסדר. או למה קשה לך לסדר, או למה כרגע אתה לא מסדר, או למה אתה מעדיף שלא לסדר. זה כל המשחקי מילים האלה.
אז מה אני אגיד? למה מעדיף ש... למה אתה לא מסדר? למה הוא לא מסדר? אני אגיד, לא יודע, אין לי כוח, תעזבו אותי, לא מסדר. נגיד. אוקיי, הבנו שאין לך כוח, אבל אתה לא מסדר, הבנו, אבל... אנחנו נעשה לדבר בצורה הגיונית, הבנו שאתה מעדיף שלא לסדר, הבנו שאתה מעדיף, זה... רגע, אתה מעדיף לא לסדר? הבנתי שאתה מעדיף לא לסדר, אז הוא אומר, לא, אבל אין לי כוח לסדר. באמת, אין לך כוח לסדר, וואלה, תודה, ידעת אותי, הבנתי, עכשיו שאלה רק למה? למה אין לך כוח לסדר? ואז הוא יגיד, ואז נגיד שהוא יגיד, לא רוצה לדבר על זה. יש את האופציה שלא רוצה לדבר על זה, תקשיב. אני מבין שאתה לא רוצה לדבר על זה, אבל שתבין שאם אתה לא, אם אני שואל שאלה בצורה מכובדת, מנומסת, לא מבקש ממך לשנות כלום, לא רוצה שתשנה. גם במשפט הזה, אני לא רוצה שתשנה. לא מבקש, אני רק רוצה להבין איתך למה אתה לא מסדר. או למה אתה מעדיף לו לסדר, או למה קשה לך לסדר. בסדר? לא רוצה לשנות עכשיו. ואתה בכל זאת מעדיף להתעלם ולא לתת לי תשובה, כי ככה, ומבחינתך, ואתה אומר, ככה זה תשובה מבחינתך? חכה, ככה זה תשובה מבחינתי. אוקיי, אוקיי, הבנתי שככה זה תשובה מבחינתך, אבל תקשיב, פעם באה שאתה תבקש ככה וככה, ואני אגיד לך לא, אז אני אומר לך מראש, אתה תבקש, אני אגיד לך לא, אז אתה תשאל למה, אני אגיד לך ככה. אל תשאל אותי למה ככה. זה מקובל עליך? זה לא מקובל עליך, נכון? אז בבקשה, אני מבקש, כאילו אותו דבר. מבקש ש... בוא נדבר על זה. אני אומר, אוקיי, צריך לדבר על זה. אני צריך לדבר על זה, כי מה לעשות שאתה יש לך איזה לחץ עליו. ואז אתה אומר, אוקיי. אז הוא אומר, תקשיב, אני לא מבקש שתסדר את החדר. לא מבקש שתסדר. אני שואל, למה אתה לא מסדר? למה? ואז מה הוא יגיד? כי אין לי כוח. מה הילד יגיד דוגמה? אין לי כוח, עייפה, מחר. עייפה, מחר. עוד דקה. אה? עוד דקה. לא, אוקיי. מה עוד דקה? אני אסדר עוד דקה? כן. עוד דקה. לא קורה. לא תסדר. לא, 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 לא. לא, אבל אם את נשים לי... לא, תקשיב, אם את אומרת לילדה תסדרי את החדר, אז אומרת לך עוד דקה. כן. אבל אם את משוחחת איתה, את אומרת לה, תקשיבי, אל תסדרי את החדר. אבל אני רוצה, תסביר לי למה את לא מסדרת את החדר. זה גורם לילד לחשוב בצורה רצונית, רגע, למה אני באמת לא מסדרת את החדר? אוקיי, ואז, ואז, עכשיו אני אסביר לכם את השכל של הדבר. ואז הילד מתחיל להגיד, אוקיי, אני לא מסדר את החדר, כי אין לי כוח, כי אני עייף, כי אין לי חשק, כי לא בא לי, וכו' וכו' וכו'. אז מה עושים? שלב ראשון, מביעים הזדהות. בדיוק הפוך, מביעים קודם להגיד לו, מה לא בא לך, תסדר, וגם לי לא בא. לא. קודם כל מביעים הזדהות. אני שמחה ששיתפת אותי שבאמת לא בא לך, שאין לך כוח, שמחה, מבינה. אוקיי. עכשיו, את כאילו מנמיכה את עצמך מתחתיה בכלל, או שמה את עצמך שווה, ואת אומרת לה, תקשיב, אני רוצה לשאול אותך שאלה. את אומרת שאין לך כוח לסדר את החדר. אוקיי, אני מבינה. אני מבינה. גם אני... כשאני מבלגן דברים גם אין כוח לסדר. מבינה אותך. אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה. האם את מודעת לכך שיש לנו משימות שאני הולכת כל בוקר לעבוד וקונה ועושה וכו' וכו' וכו'. את מודעת לכך? מודעת לכך. עכשיו, עכשיו. זאת אומרת לה, תראי, אני בן אדם, אני לא סופרמן. אוקיי, עכשיו. הייתי שמחה, זאת אומרת לה, הייתי שמחה, אם הייתי יכולה לעזור לך לא לסדר את החדר. אם הייתי סופרמן נגיד, הייתי עושה הוקוס פוקוס, והחדר שלך נהיה מסודר ותבלגני אותו, ומתי שתרצי, אני בשנייה אחת מסדרת לך אותו ותמשיכי הלאה. אבל בואי תנסי להבין את ההיגיון. יש לי פה גם רצונות וצרכים וכו' וכו'. וכשאת מבקשת ממני, לדוגמה, להביא לך משהו מסוים מהחדר, או נגיד, אני רוצה לשבת בסלון זה, ואני לא יכולה לשבת כי מבולגן, מה את מציעה שאני אעשה? שלב ראשון הכרת בצורך שלה, קודם כל נתת לב, קודם כל זה בחשיבה. קודם כל אתה אומר לו, אני לא רוצה לשנות אותך בכלל. לא רוצה לשנות. רק רוצה להבין, בוא נפתח את זה לדיון. אחרי שהוא הסביר למה הוא לא רוצה לסדר, אתה מביע הזדהות. אוקיי, אני מבינה שאת לא רוצה לסדר כי ככה וככה, ונכון, את צודקת ככה וככה. קודם כל הזדהנו, הילד לא מרגיש מאוים. עכשיו בכלל עושים עוד המשך, עושים בכלל סוג של מניפולציה כזאת. אוקיי, עכשיו אני בכלל לא רוצה לשאול אותך שאלה. אני רוצה, וגם פה יש התחכבות של הילד, כלומר להגיד, לא יודע, תסתדר לבד. זה סוג של מרמה כזאת. אתה אומר לה, דוקא, אני רוצה את העזרה שלך לשאול, אני עכשיו חוזרת הביתה, אני רוצה לשבת לראות טלוויזיה, וכל הספה מפוזרת. מה אני אמורה לעשות? מה אני אמורה לעשות לדעתך? אז מה היא תגיד, לדוגמה? לשבת בבלגן. אוקיי, עכשיו, פיזית, את יכולה באמת לשבת בבלגן? זה רק מפולגן על הרצפה, או
או שגם מבולגן על הספה, לצורך העניין. אני מניח שזה גם על הספה. ואני אומרת לך, את צריכה לשבת בבלגן. עכשיו את אומרת לה, אוקיי. את אומרת לה, אוקיי. את חושבת שאני צריכה לשבת בבלגן. עכשיו תראי. את אומרת לה, תסתכלי. אני... בואי נשאל אותך שאלה. למה באמת את לא רוצה לשבת בבלגן? מה הסיבה? אני לא נעים. לא, יש בזה אבל סיבה. למה לא נעים לך בלגן? מה הסיבה שבן אדם לא נעים לו בלגן? לכאורה, שב בבלגן. מה מפריע לך? מה, כן, מה יש לך? תשבי בבלגן, מה קרה? יש בזה סיבה. למה בלגן לא נעים לבן אדם? מה השכל שבדבר? למה אני גם שואל את השאלה הזאת? מראה לו את הבלגן בתוך. למה אני גם שואל את השאלה הזאת? כדי להסביר לילד את ה... כדי לנסות, אני אסביר לכם גם למה אני שואל את השאלה, למה אני לא רוצה שיהיה בלגן. למה? כי כשאתה מדבר עם הילד, רצוי שתסביר לו, גם למה אתה לא רוצה לשבת בבלגן, אם אתה יכול. למה רצוי שתסביר לו? כי אם אתה תגיד לו, תקשיב, אני לא אוהב את הבלגן הזה, אתה תסדר אותו. אז מה הוא אומר? תראה את ההורה שלי חולה נפש, אני לא אכפת לי לשבת בבלגן, הוא יש לו הפרעה נפשית, אכפת לי לשבת בבלגן, והוא רוצה שאני אהיה לי רע בשביל ההפרעה הנפשית שלו. כי הוא לא מבין את ההיגיון בשביל לא רוצה לשבת בבלגן, מה אכפת לך לשבת בבלגן, ואז הוא אומר, מה זה שיש לך הפרעה נפשית, אז אני עכשיו צריך לסבול? אז אתה אומר, בסדר, אז מה עושים? בוא ננסה להבין את ההיגיון של לא לשבת בבלגן. אז מה אומרים? אז אני אתן לך דוגמה, נגיד להסבר. אני אומר, תראה, אני עובדת וכולי וכולי, וכל היום יש בעבודה אצלי בלגן. והבלגן הזה נותן תחושה של משהו לא רגוע, משהו... ברגע שדברים מפוזרים על הרצפה, זה נותן תחושה של כאוס, של, בל... של, של חוסר סדר במחשבות, של, של, של כל דבר אתה לא יודע איפה הוא נמצא. אני מחפשת דברים ולא יודעת איפה הם נמצאים. כל פעם שאני הולכת על הרצפה, אני צריכה לשים ולא להתקל במשהו. וזה נותן תחושה לא נעימה. עכשיו, אני מבינה שלך לא מפריע לשבת, לך לא מפריע בלגן, כי אתה לא אכפת לך אם תדרוך על משהו. אני לא אכפת לי, לא אדרוך על משהו. אז את אומרת לו, תראה, ברגע, את אומרת לה, תראי, ברגע אני מבינה שמבחינתך שנשב בבלגן, אני מבינה, אבל האם את מסוגלת להבין שזה גם כן עוד שיטה? זאת אומרת לילדה, אני מבינה שלך לא מפריע לשבת לראות טלוויזיה כשיש בלגן, אני מבינה. אני מבינה שלך אין בעיה בבלגן, אני מבינה. לכן, לדוגמה, לא אכפת לי שבחדר שלך יהיה מבולגן, לא אכפת לי שבמקום שלא קשור אליי שיהיה מבולגן, אבל האם את מסוגלת להבין שלי זה מפריע הבלגן? עוד פעם, אם ילד אומר שיהיה מבולגן, ואתה אומר לו, לא נכון, אסור שיהיה מבולגן, עבוד לך. אתה אומר, אני מבין שלך לא מפריע בלגן, מבין, מכיר בדעתך, כאילו שזה לא מתוך מקום שלא אכפת לנו בדעתך, מכירים בדעתך, אבל האם אתה מסוגל כמו שאני, וגם עושים לו פה כאילו סוג של איום ומניפולציה כזאת, האם אתה מסוגל להבין, כמו שאני מסוגלת להבין את הצורך שלך, וכמו שאני מסוגלת להבין שלך לא מפריע, האם את מסוגלת גם את להבין אותי שלי כן מפריע, האם מסוגלת להבין את זה? עכשיו רגע, עכשיו אם אני תגיד, לא מבינה את זה, עכשיו פה יש עוד פעם שתי נתיבים. נתיב אחד, לנסות להסביר לה, אוקיי, מה את לא מבינה? את לא מבינה שזה מפריע לי, או את לא מבינה למה זה מפריע לי? אני אגיד, לא מבינה בכלל זה מפריע לך, או לא מבינה למה זה מפריע לך, לנסות לדבר איתה. אם נגיד הילדה, לא מבינה למה זה מפריע. אומרת, לא מבינה למה זה מפריע, ואין לך כוח נגיד, כי במצב האופטימלי זה להסביר לה למה זה מפריע. עכשיו, אם אין לך נגיד כוח להסביר לה למה זה מפריע, את אומרת, אוקיי, האם את מסוגלת להבין שכמו שאני יכולה להבין שדברים מפריעים לך, גם בלי להבין למה, כי זה מפריע לך, אז גם את יכולה להבין למה שדברים מפריעים לי, גם בלי שאת מבינה למה, לא חייב להבין למה עד הסוף, את יכולה לכבד את רצון.